ציפור קטנה לחשה לי באוזניים. חמוד. שגדלת בשנה. ברכות מקרב. אנו מאחלים לך 1.5 מיליון מתנות. מסיבה עם עוגה. טעימה והמון בלון. נכון, שבשנה הבאה תהיה גדול כמו פיל. עליז כמו ליצן. גבוה כמו ג'ירפה. יפה כמו פרפר. גיבור כמו אריה. ובעיקר בריא. מכל ילדי גן כלנית וצוות. מחיאות כפיים היום.